לחיות, לגדול בידיים טובות. מה עושים היום? עציץ בבקבוק. ליצירת עציץ מבקבוק נצטרך בקבוקים ריקים, צבע אקרילי וטושים, אבנים, מספריים, אדמה, צמח או זרעים, וזהו. בפעילות זו יש להיעזר במבוגר. מציירים על הבקבוק בטוש צורה שאוהבים, לדוגמה צורה של חתול או כלב. בעזרת מבוגר גוזרים לפי הציור, צובעים את הבקבוק מבפנים וממשיכים לקשט בטוש בצד החיצוני. כשהצבע יבש, מניחים בפנים אבנים ואדמה. מוסיפים צמח או זרעים, וזהו, העציץ שלנו מוכן.